קרן עכשיו לאקו, מסובב, קרוב! אקו הייתה קרובה קרובה. קויה, אישר כוח. הנה אלטורי. בן פקעת של הרבה שחקנים, אלי מלך. הנה, הנה, פנדס! קויה עם פנדס, והכדור טס מעל המשקוף. כולם למעלה, כולם למעלה, והכדור הזה הולך דווקא לקויה. מחזיר את זה למוישל לסמל. עובר שחקן אחד, יתעתע גם בסופיר, ככה לא עושים. הנה מוישל לסמל, סוחט שם עדיפה, ואחת אפס ראשון! צריאן! אחת אפס! והשער הזה כל כך מוצדק. כל כך מוצדק, כי ראשון תקפה והשתלטה גלים גלים במספר 98. יואב תומר, הנה אלטורי, חותך לאמצע, משאיר את זה לקוקויה. מעלה את הכדור, הנה מצב, יואו, אלי מלך. יכולת אתה להגיע מאחור וליבות. בוא יואב, בוא. סופיר, הנה מצב להסייג. נו, והוא צולל, ומה אומר השופט? כלום. בהיה. הנה, כן! 2-0! וואו! הם עשו זאת שוב! ואנחנו נרצה לראות שוב את האילוף של הגול היפהפה הזה! ראשון 2! אוקו 0! ואיזה שער! ומי שכובש את השער! מספר! 9! אתם מכירים אותו! יובל ססון המחליף עלה וכבש. איזה יופי, ראשוניה, ראשוניה. חליק שולח את הכדור הזה לעומק. הנה התקפה פתאום של אקו, פתאום הם מגיעים. הסייג מבקש את המסירה. והשופט מציץ בשעונו, השופט מרים את ידו. והשופט מסיים את המשחק הזה.